רבותיי, החלטתי לקחת אתכם לסיור אצלי בבית, הבאתי את הים לתוך הבית, יש לכם פה מדוזות אמיתיות, בבקשה, מדוזות אמיתיות על המנגל, תכף עוד מעט יתאמו, שיזוף טוב, שמשיות, מה חסר לי, בירות, ים קטן, ספא, וחיים טובים, לא צריך לנסוע לתאילנד רבותיי, אני הבאתי את הים אליכם, אליי, לתוך הבית, עם מדוזות אורגינליות. תכף יהיה מוכן, אתם תתאמו את המדוזה, הנה על האש. נשים לה רוטב בסקלי, ונקרא למציל.